אחי, אני כואף עליך סתם. תודה שעוד מישהו רואה את זה. ברגוע. אז מה עם התכנון של הרב סודה? יש סרטוטים או שבונים ומה שיוצא סבבה? לא יודע, נראה לי נהלת מוציא מספיק חומר. טוב, הכל יסדר. מה עכשיו? מתי תהיה כפית שלי? מורנו מסכים, אני מסכים. רק נשאר לספר לנועם. זה סבבה. זה רעיון שלך? רעיון שלי, בסדר? כאילו, בפועל זה רעיון שלה, אני רק לקחתי את זה צעד אחד קדימה. יוני, לא? עכשיו הוא לא יכול להגיד כלום שהוא ראה אותנו באמנון, אז... ומי אמר שאני רוצה? למה שלא תרצה? כי לא כולם רוצים להיות אתה, נאור לוין. חשבת על זה? אני לא מבין אותך, זה כולה לעמוד על גשן, גם ככה אתה עושה את זה. כאילו, כל יום אתה קם גולש, אז מה הבעיה? כשאני רוצה, לא כשבאים ואומרים לי. תגידי לי, מה, החלפנו תפקידים, הוא נהיה לי פרימדונה עכשיו? זו הצעה שאף אחד לא מסרב לה. תחשוב, אתה תקבל חשיפה, יראו אותך או... איך יראו אותו? או קפה שלך, אף אחד לא יודע שזה הוא. שאלה מצוינת. יעל, אמרנו שהעניין הזה נשאר בינינו, נכון? מה הוא עושה פה? יש לכם סודות פתאום. תודה. אמרי. מה אתה רוצה? שאני אעזור לכם עם אמא שלך? תעזרי לי עם אמרי. אוקיי? עכשיו שאתה חלק מהתוכנית שלנו, איך קוראים לך, תזכיר לי? יששכר. נעים מאוד.